כליינים מבחינים בין שני סוגים של תיקון. האחד נחשב בריא ויצירתי, והשני מני. וכאן אני רוצה לחלוק על הפיצול הזה ולהציג מבט דיאלקטי התייחסותי על ההשקה בין חיים ומוות, בין בריאות לפתולוגיה. מצד אחד של הספקטרום עומד הניסיון לתיקון באמצעות הגוף. מצד שני, יש את התיקון המני-אירוטי, עם הדחיפות שבו, החזרתיות האינסופית והאשליה המנית, שכמובן מלאה בבוז כלפי הזולת, בנואשות ובניסיונות שליטה. תיקון במקור הוא דחף של אירוס, של חיים. זה המרכיב החזק ביותר של יצירתיות, והוא מושתת על הכמיהה לבטל את הפגיעה המפונטזת שאדם מרגיש שגרם בכוח ההרס שלו. לתקן את הנזק שנגרם על ידי השנאה לאובייקט. לפיכך, תיקון הוא נתיב לתקווה, לחיים, לאבל על אובדנים. כשהאובייקט נכווה כמי שנרצח, הושחת, הושפל, ומת, האגו מתוך הזדהות, נחווה אף הוא מומת שבור ומבועת. התיקון המוות, התיקון המני, אותו נוכל למצוא גם באינטראקציה הטיפולית. המחשבה שעליי לרפא אותך בשלמות, משום שאם את עדיין פגומה, אז גם אני עדיין פגומה. ואני נושאת אשמה בלתי נסלחת. לכן, אם אני לא יכולה לרפא אותך בשלמות, אז אני אפחית בערכך, אני אבוז לך ואני אתקוף אותך. תיקון מני לעולם אינו משיג את מטרתו, משום שהוא שואף לניצחון טוטלי, ומתעלה מהעובדה שהתחלות לגמרי חדשות אין אשליה, ושמחילה ושיקום כרוכים גם בכאב. הקרב בו איב אמינה שהיא מנצחת, נחשף בטיפול כדרך לא מודעת לחזרה על אותו העבר אותו היא ניסתה לשנות. הדבר שהיא אמינה שמציל את חייה, שמחיה אותה, היה לא רק מה שמחיה אותה, הוא היה גם מה שהפך אותה לאם נעדרת לילדים שלה. שכך שבמקום רק לתקן את ההיסטוריה שלה, היא מבינה שלמעשה היא גם שחזרה אותה. האמת הכאובה היא שמה שנעשה לא תמיד יכול להילקח בחזרה. כמו המוות עצמו. אותו אפשר רק לאבד שוב ושוב ולהמשיך להתאבל.